היתומים היהודים באודסה מרגישים שהם נשארו לבד אחרי שישראל דרשה מכל השליחים שלה באוקראינה לשוב לארץ מיד. הילדים האלה יש להם רגישות, סף רגישות מאוד גבוה לנושא של נטישה. הגיוני. הילדים האלה, דווקא בשעת מבחן זו, מסתכלים עלינו לא בשבע עיניים, אלא בשבע מאות עיניים. האם אנחנו דווקא בשעת המבחן הזאת, האם אנחנו נשאר איתם בעצרה, או שאנחנו נקום ונעזוב? בזמן שהאוקראינים מלמדים אפילו ילדים כיצד לירות בנשק, באודסה חיים 250 יתומים, חלקם תינוקות ופעוטות, שמגיעים מהרקע הקשה ביותר. ילד שאימא שלו זרקה אותו מקומה שלישית, מהחלון. הוא שכב חצי שנה בטיפול נמרץ, ומשם אספנו אותו. ילד שאימא שלו זרקה אותו לפח הזבל. מתוך 10 משפחות של שליחים, שתי מורות של משרד החינוך שמלמדות בבית הספר שם, ביקשו שלא לעזוב. הם התחננו על נפשם שיתנו להם רשות להישאר פה. הם אמרו שהם מוכנים לחתום על כל מסמך, שמסירים את האחריות במשרד החינוך. רק תרשו לנו להישאר. התשובה הייתה לשלול לכם את כל הזכויות שלכם, את הביטוח לאומי, את התקן, את הוותק, הם נכניס לכם לרשימה שחורה במשרד החינוך, שלעולם לא תוכלו לעבוד במשרד החינוך כשתחזרו לארץ. לכאן חדשות הגיעה ההקלטה הזאת, שבה המשנה למנכ"לית משרד החינוך, אבי גנון, מתרגז על הניסיון של הרב באודסה, להשאיר לפחות חלק מהשליחות במקום. ברגע שישמעו שהמורות לא נשמעו למדינת ישראל, ונשמעו לרב מקומי. זה יעשה לנו נזק אדיר בצורה בלתי רגילה לחפציבה. אני רק מדמיין מה יקרה אם השרה תשמע כזה דבר. מהר מאוד השיחה מקבלת תפנית. אם הבנות לא עולות לטיסה, אני אפנה לדרגים הגבוהים ביותר, הוא מחזיק פה בנות פשוט כמו בנות ערובה. מה זה הדבר הזה? ואני מודיע לך יותר מזה. אנחנו נצא מכל המוסדות שלו, הוא ישכח מה זה מדינת ישראל. רק כדי להבהיר, הבנות שנציג משרד החינוך מדבר עליהן הן נשים בנות 26 ו-34, שאמורות להיות מסוגלות לקבוע בעצמן מהי רמת הסיכון שאליה הן מוכנות להיחשף. בנוגע לרב, הוא עייף מיומים, אלה של הרוסים ואלה של משרד החינוך. אתם יודעים באיזה מצב אנחנו? אתם יודעים שהמצב הוא לא פשוט. כולנו נמצאים באותה סירה. תדברו איתנו, לא דיברו איתנו, פשוט איימו ואיימו ואיימו, בלי שום גבולות. גם הערב לא ברור לאן נושבות רוחות המלחמה. אבל הרב שמחזיק באזרחות ישראלית ויכול לכאורה לעזוב גם הוא בכל רגע, מבטיח דבר אחד. אם תהיה פלישה רוסית, האם אתה שוקל לעזוב את אוקראינה ואת הילדים? חס ושלום, חס ושלום. הקפטן עוזב אחרון את הספינה. אנטוניה ימין. ברלין. תגובת משרד החינוך, אין כל שחר לטענות שעולו. המשנה למנכ"לית לא קיים כל שיחה, כך ניתן עם השליחים או עם הרב באוקראינה. יובר כי הקשר עמם נעשה באמצעות נציגת הרשת והסוכנות היהודית בלבד. לא ראו את הכתבה כנראה. השבת השליחים ארצה נעשתה בחפוף והתאם להנחיות משרד החוץ האמון על הנושא.